טוב, אנחנו נצבע, רק פה מקומי, את כל האזור הזה, שימו לב, לא את כל הקנית, אין צורך, היא נראה טוב, אז אני אצבע רק את הקאנט, ישחיז, ילטש, יצבע ויעשה תיקון מקומי ויראה יפה ונורמלי. בסדר? יופי. ילטש, נשחיז ונצבע. אחלה. משתמע. זהו, זה הקאנט גמור. נראה יפה. מחדש.